לשביל רמדון. לחזור לשביל רמדון. תיכנסו בפנים. לא ראיתי איפה הוא עמד. תעברו לשטח. נא לפתוח באמצע. לשחרר את המעבר שביל רמדון, רק לעלות על המדרגות. נא לא לעמוד על המדרגות. שתיים תשטוף תטרם, לא שרים וגם תטרם. חבר'ה, לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן מה הולך פה. Noch einmal den Spruches mit den Frauen, die Kinder vor der Häuschen in den Jahren, noch dem Dorf, noch dem Supermarkt, geht weiter weiter.